אסרטיביות. ישבתי לא מזמן עם זוג שהבעל היה מאוד מאוד מרצה. הוא היה מרצה את כולם, מרצה את אשתו, מרצה את הסובבים אותו. ואנחנו צריכים להבין שכשאנשים מרצים, הם בטוחים שזה המקום הכי נכון שיש להתנהג בו. לעשות לכל איש ואיש כרצונו, ככה יעברו אותי. הבעיה היא שמחקרים מראים בדיוק ההפך. מחקרים מראים שאנשים מעריכים דווקא את האנשים שהם אסרטיביים, ולא את המרצים. אנשים אפילו מזלזלים במרצים. תתפלאו, מי יותר מזלזל במרצים? גברים או נשים? גברים. גברים מזלזלים עוד יותר במרצים. אנשים אוהבים יותר להימצא בחברת אנשים אסרטיביים. ושלא נבלבל, אסרטיביות אין פירושה לעמוד על שלי בכל מחיר תוך כדי שאני דורס את המחיר. זה תוקפנות, לא אסרטיביות. זה משהו שאף אחד לא אוהב. זה נראה כוח. האמת, זו חולשה. אבל אסרטיביות זה כוח. ובואו נחשוב, אם אנחנו רוצים לשנות את המבט שלנו, אם אנחנו אנשים פחות אסרטיביים, ואנחנו רוצים להיות כן אסרטיביים, פשוט לחשוב על הדבר הבא. אסרטיביות, מה היא משרה לסובבים? אנשים אוהבים להימצא בחברת אנשים אסרטיביים, מכיוון שהם יודעים שהם, האסרטיביים, יודעים מה הם רוצים מעצמם. אני יכול להישען על האדם הזה. אותה אישה תגיד, כן, אני מעדיפה אחד שיודע גם להגיד לא. אני לא אומרת, לא על חשבוני בצורה של חוסר אכפתיות, בצורה מכבדת כמובן, אבל שיהיה לו את העמדה שלו, לא כל דבר ישר לקבל. זה פשוט נותן את התחושה של ביטחון, כיף להיות עם האדם הזה, כיף להיות בחברתו, זה משרה אווירה של ביטחון. זו אסרטיביות.